שלום רב, עוד פרק של זרם תודה. היום אני נטשתי את המשקף מכיוון שהוא נותן לכם הצצה לעולמי ואני, יש לי פחד מאינטימיות. אז הערב אני הופעתי בבר 65 ברמת גן, בחור טוסי כזה. הייתה הופעה סבבה לאללה. אבל uh, התארחתי, וזה לא היה ערב שאני מארח, אז כאילו, הזמן במה כזה לא הספיק לי. אז אמרתי, יאללה, נופיע בטיילת. הלכתי לטיילת, ושם חשכו עיניי, קטינים uh, הטרידו את מנוחתי, uh, עשו לי חיים לא פשוטים, בלשון המעטה. Uh, היה ערב... היה ערב! היה ערב, הוא היה. Uh, אני לא יודע מה להגיד מעבר לזה. אבל euh, לפחות הוא נגמר, הוא מאחורינו. אמרתי, אני אדבר איתכם ככה בשקט שלי, בסבבה שלי. אפילו מיצי לא מטרידה את מנוחתי פה. אז זה רק אני ואתם. קודם כל, נדבר איתכם קצת על דברים שחוויתי. לא מזמן היה כיפור, נדבר איתכם קצת על זה. קודם כל, אני צמתי בשביל הפלקס. כלומר... כאילו, אם זה היה נטו עניין של uh, כי צריך, אז לא חושב שהייתי צם. אני לא חלילה רוצה פה לעצבן אנשים או זה, אבל זה לא משנה, אנשים מתעצבנים היום מכל דבר. שימו לב, מילה מתרגרת, זו גם מילה שאישית אותי מאוד מעצבנת. מתרגר, אדבר עברית. כלב אדם. יפה, אנשים עכשיו התעצבנו. מצד שני, כל ה uh, furries חובבי הפרוות למיניהם, uh, זגורים. ברגע זה. אז uh, מה שאני אומר, צמתי בשביל הפלקס. כלומר, uh, אני צמתי כי אפשר, כי למה לא? כי... אני מאוד אוהב קודם כל את המסורת הזאת, מאוד. ואכלתי כמו חמור לפני, עם המשפחה שלי. אז כאילו למה לא לצום? אני יכול, מה הבעיה? אכלתי טוב, שתיתי טוב, אין לי בן אדם חדש. גם uh, כל החברים שלי צמים. יש לי חבר אפילו שיוצא עם מישהי גויה, שהיא כנראה פשוט עושה תהליך גיור, אז היא גם צמה. אז אין לי שאני לא עצום, תגידו לי. אבל צמתי בעיקר בשביל השאיפה שאולי יהיה לי איזה חבר שיישבר. אבל אחד שבאמת, כאילו, מכל הלב רצה לצום בכל כוחו, ואז הוא יישבר, ואני פשוט אשבר יש, עליו. בואנה, אחי, אני צם. יא אפס, איך לא הצלחת? אני צם בלי לנסות, אני צם על הדרך. מי אתה? וזה השלב שבעצם הוא אמור לדקור אותי למוות, או שלא, אין לדעת, זה לא קרה. אז כן, זה נחמד. Uh, שמתי לב שזה ממש סבבה להיות בגובה שלי. Uh, מי שלא יודע, אני מתחת למטר שבעים, לא אציין את המספר המדויק, uh, מפאת uh, כך שאני יכול לסחוט עוד כסף. מי שעוקב אחריי בפטריאון uh, מקבל את הפרטים המדויקים של הגובה שלי לגובה ולרוחב. אז כן, uh, אז כיף להיות גמד. אני מזדהה ככה עקב פניות בטינדר, ככה בחורות קורות לי שם. קודם כל, אני מצליח להתרווח במטוסי לואו-קוסט. זה סבבה. כולם לא יודעים מה לעשות, איך זה אני יושן שם כמו מלך. קל לי מאוד להרים כסף שנופל על הרצפה, שזה כיהודי כי אחלה של דבר, אני מבסוט על זה מאוד. Uh, באמת, חשוב לי לציין, כן, שהחטא העיקרי שעשיתי ביום כיפור זה היה להדליק ולכבות את המזגן, uh, שזה מצד שני, כקמצן זה מצווה גדולה, אז כאילו, זה תלוי באיזה דת אני מאמין יותר, זה הכל עניין אישי. Uh, כן. עכשיו, uh, גיליתי שלחברים שלי האתיופים, שאני מאוד אוהב. במקרה, יש לי שניים וחצי חברים אתיופים, אחד מהם הוא חצי לבן, ואלה שהם אתיופים מלאים, הם מקצוענים, הם עם רסטות, הם לא משחקים משחקים, לא כמו האשכנזי. אז שמתי uh, לב שיש להם שיער מאוד גדול. שלי בניגוד אליהם מאוד קטן. השיער, כן? למדתי מונח חדש, הבנתי שהוא קשור ל-LGBTQ-AI פלוס מינוס, לא יודע, נהיה להם משהו מטומטם לגמרי, זה נהיה כל ה-ABCD, EFG, הם הוסיפו כבר אותיות בגיאורגית, התאמתמו לגמרי. אז יש להם משהו שנקרא map, שזה נשמע חמוד, זה נשמע, אה, זה מפה. אולי הוא בדורה? משהו באזור, זה קשור לדורה. כי מאפ זה ראשי תיבות של minor attracted person, או בעברית פדופיל. אז כן, הם רוצים להכניס, עשו הצעת חוק להכניס אותו ל... לה, את ה- minor attracted person, אדם שנמשך בעצם לקטינים וקטינות, להכניס אותו ל-LGBTQ. מעניין, שימו לב שאנחנו בדרך לאבדון, כן? שלא תחשבו אחרת. חד משמעית זה הכיוון. Uh, על זה דיברנו, דיברנו גם ביום כיפור על הנקדמן. מי שלא יודע, זה מהלך ידוע, דיברו עליו uh, גם בסיינפלד, וגם ב-How -Oh, I Met Your Mother, לדעתי ה-How oh, I Met Your Mother גנבו את זה מסיינפלד. אני די בטוח שבסיינפלד זה היה במקור, שזה בעצם מהלך, שנגיד, והגעת עם מישהי לדירה. עכשיו, אתם לא סתם הולכים לדירה. תפסיקו לשחק אותה בחורות, הכל בסדר. אתן בנות אדם, אנחנו בני אדם. אנחנו התכנסנו בדירה לאחר כמה דייטים, לאחר היכרות, לאחר חיכוכים קלים, לאחר קצת איזה נשיקה או שתיים. הבנו מה הכיוון, מי נגד מי, הכל בסדר. אז יש שיטה שהם פיתחו שם, בגרסה של סיינפלד, אם אני לא טועה, <coughs> הם הכירו איזה בחור שאומר להם, כן, זה עובד אחד לשלוש. ומה שקרה, כאילו הציגו שלושה אנשים שונים שמנסים את זה, או פעמיים מתוך שלוש, לא זוכר. נראה לי פעמיים, אם מישהו יודע שירשום בתגובות, ונעשה אחרי זה בדיקה מעמיקה. אז זה מהלך שבעצם, כאשר אתה והאישה מגיעים לדירה, ברגע שיש לך לא יודע מה היא הולכת שנייה לשירותים, וואטאבר, אתה מחכה לה עם פפיון על החמודי. פפיון על החמודי כולך... כביום מוולדך, כל שנשאר הוא לקרוץ לה, ומפה שני מצבים, או שהאישה מתהפכת עליך, או שכבר כאילו, כבר את רוב העבודה עשית, ויאללה, אז היא אומרת, יאללה. אם אני לא טועה איזה שתיים מתוך שלוש, נשמע לי מאוד הגיוני שיאללה. אז כן. כן, זה היה נחמד. עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, פחות או יותר דיברתי איתכם על כל מה שחוויתי ביום כיפור. חוויתי עוד הרבה דברים, אבל ההומור אה, שלי עם חברים שלי, חבר ספציפי, בוא נגיד, יש לי חבר שגדלתי איתו מגיל מאוד צעיר, לנו הומור מאוד גס, אה, דיברנו בעצם, הוא אמר לי שמאוד חשוב, אני לא יודע אם זה גס או לא, אבל... אמר לי, מאוד חשוב לשזף בין הפלחים. אני לא הבנתי למה. זה מאוד הצחיק אותנו, היה לנו סאטלה של רעב. כנראה היינו מסטולים מרוב חוסר אה, אוכל ושתייה, וזה מאוד הצחיק אותנו. אני באתי אה, מבית אה, מרוקאי, באמת, הכל היה מבריק, תמיד יש אוכל. כמה שאימא שלי הייתה מנקה הבית, ככה הפה שלה היה מלוכלך לפעמים. השם שלי, הייתי בטוח עד גיל שמונה וחצי, שקוראים לי ילד חרא. חשבתי שבן זה כינוי, אז כן. דרך אגב, למי שלא יודע, יש שמועה שאנחנו חיים בדמוקרטיה. אז זהו, שלא, בוודאות אנחנו לא חיים בדמוקרטיה, ושתדעו לכם שהעולם הוא שטוח. ההתחממות הגלובלית היא שקר, והאילומינטי משעבד את כולנו. כמובן שבראש האילומינטי עומדים אנשי לטאות. זה החיקוי של אדם שראה יותר מדי יוטיוב עם 50 IQ ומטה. היום אנשים, יש גברים שמזדהים כנשים, יש נשים שמזדהות כגברים, ועוד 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 ועוד. אני מזדהה כאסלה, uh, כי אני אוהב שיושבים לי על הפרצוף. מי ומה ולמה, uh, זה בדי-אם, זה נלבן את העניינים, חברים, uh, כן. טוב, בואו נדבר על החיים, בואו נדבר על דברים כלליים, uh, לצורך הדוגמה, ברים. ברים זה דבר נחמד. באנגלית, שיש ראפר, אומרים לו, you need to spit some bars. יעני, כל בר, אני עד היום לא הבנתי בדיוק מה זה אומר, צריך לחקור את זה לעומק. זה כאילו, יאללה, יאללה, תן לנו באלתורים, אח שלנו היקר, תן לנו, תן לנו קצת ראפ, רפידי ראפ. ושם הם נמדדים, חברים. ראפר שלא יודע to spit some bars על זה, פיט רנדומלי, זה לא ראפר. זה חלק מהעניין. ואני גיליתי, שליל דיקי מפחיד אבל. אתם יודעים שהיהודון הזה אחד המפחידים? אני אומר לכם, הוא לא פרייר בכלל. כי כמה שרואים אותו, אומרים, אה, הוא עושה שירים מצחיקים, אה, הוא מצחיק כזה. אז לא חושבים שהוא ראפר, כאילו, חושבים שהוא מסתלבט כזה, שהוא סתלבטן. או שתדעו לכם שליל דיק הוא אחד המפחידים, חברים. אני ממליץ בחום, uh, יש איזו תוכנית כזאת שהם תמיד מארחים שם ראפרים והם יורקים שם ברים, הם ספיטין בארז, אז הוא שם. ממליץ לכם מאוד לראות את זה, נראה ממש סקסי, uh, הייתי אומר. ואפילו מאוד. כן. אז uh, בואו נדבר... מעבר לבארז אמרנו ברים, קודם כל בר זה שם. אני הכרתי בילדות שלי לאחי הקטן, שקטן ממני בשנתיים, היה חבר שקוראים לו בר. עכשיו, אני ואחי היינו נדחפים אחד לשני בתקופות. אם אני הייתי תקופה בלי חברים, אז אני נדחף אליו. הוא היה תקופה בלי חברים, הוא נדחף... אז כאילו, ממש ככה היינו נדחפים אחד לשני. והייתי נדחף איתו לבר הזה, עכשיו בר, הוא היה טחון. הוא היה טחון, תשמעו, אמא ואבא, ואלה כאלו גמבוי בזמנו זה היה מטורף, היה לו פלייסטיישן, ואלה כנראה הייתי הייתי נדחף, רוצה רק לשחק קצת בתקן. היו זמנים לא פשוטים. מפה לשם, בר היום הוא בת. ו... אבל מה שיפה הוא שמר על השם, כי זה שם שהוא גם וגם. מה שכן נתתי לו לאכול מהחטיף שלי, מי שלא יודע, חטיף באנגלית זה בר. חטיף כמו סניקרס וכאלה, הם קוראים לזה סניקרס בר שתדעו לכם. הנה, השכלתם אולי ואולי לא, אולי ידעתם את זה כבר, וזה בעיה שלכם. אתם באים לי עם ידע, באים להקשיב לי עם ידע. בואו ללמוד, מה אתם באים לי עם ידע גם כן? אז אם כבר על זה אנחנו מדברים, בגלל שאני, מי שמכיר את קטע הקפית שלי, יש קטע עם קפית וקטאמין וכו', בקרוב אני הולך להעלות את זה לאינטרנט, אבל זה מדבר על ידידה שהיא עושה קטאמין כנראה, לכאורה, כמובן שלכאורה. אז אמרתי, כדי להרחיב על הקטע, אני לא... סתם ככה אנחש דברים וזה, כי באתי לרשום שטויות ולהגיד שטויות ובדקתי על זה לעומק וגיליתי שקטמין זה סם לנגד דיכאון, כל מיני נגד תופעות אה, פסיכולוגיות, כל מיני כאלה ואחרות. מצד שני זה סם הרדמה. אז איזה מין סם זה? זה כאילו... כאילו רואים מישהו שהוא פסיכופת? אז אה, נרדים אותו. כי אין פסיכופטים שהם תוך כדי שינה. אתה לא יכול לראות פסיכופת תוך כדי שינה ולחשוב, רון, הוא פסיכופת, לא, הוא ישן. אלא אם כן תוך כדי הוא כזה, אה, כן, נשים. חופש הביטוי זה דבר טוב. אני מאמין בדמוקרטיה. הגיוני, פסיכופת. זה היה חיקוי של פסיכופת אה, בימינו. בואו נדבר על פסיכוזה. פסיכוזה זה בעצם uh, state, זה בעצם מצב שבו אדם כאילו הוא לא בנורמה. מהי הנורמה? כל הזמן היא משתנה. Uh, איפה עוקבים? איפה מקבלים את העדכון? מה הנורמה? Uh, אין באמת נורמה. היום מקבלים את כולם, אנחנו כאילו, רק נשאר לנו uh, ש... ללטף לעומק כבשים זה מקובל, רק זה נשאר. כבשים זה סתם ז'אנר אחד, יכול להיות שיהיו אתרים שלמים של uh, יולמות וגמלים. איזה שיניים יש לגמל, נכון? יש לו לוק של אחד שעשה הרבה סמים ולא צחצח מעולם, תמיד. יש להם שיניים שיהיו בריאים. תמיד מצחיק אותי חיוך של גמל, לא יודע למה. אני לא יודע אם ראיתם פעם, אבל פרה מחייכת. פרות הן מאוד חמודות. נשבע שאם הן לא היו טעימות, הייתי מגדל איזה פרת מחמד. לא שיש לי מקום, למיצי בקושי אני מוצא מקום, אבל uh, אם היה לי מקום, בשמחה. לגדל אותה. וככה, לקראת הזקנה אחלה של ארוחה, כאילו, לא חייבה לזרוק את כל הבשר הזה לשווא? הידעתם, הנה, אם כבר אנחנו מדברים פה ולומדים ומשכילים, שחיה שמתה מזקנה היא לא כשרה. לא משנה אם זה פרה, כבשה, וואטאבר, היא חייבת לעבור שחיטה כשרה. זה יכול להיות שנייה לפני שהיא מתה מזקנה. אבל אם היא מתה מזקנה, היא לא כשרה. לדעתי יש בזה משהו מאוד חכם. בטוח חיה שמתה מזקנה היא כבר לא... הערכים התזונתיים שלה לא משהו. חדוק אבל, יכול להיות שזה גם מביא מחלות. לא שאני מומחה, אבל uh, תבדקו על זה לעומק ותעדכנו אותי בפרק הבא. פרקים, למה הכל אצלנו בפרקים? למה אנחנו לא יכולים לעשות... טוב, זה הגיוני. זה הגיוני סך הכל, בסופו של דבר צריך ללכת לישון, לקום מחר, וכו', יש לנו דברים לעשות בין לבין. אם לא נחלק לפרקים... לא נעשה כלום, אז בואו נצליח לחלק את הכל לפרקים. הכל. וואו. אולי אני הבנתי פה משהו עמוק. יותר מכבשים, כן? כבשים הן גם טעימות וגם יש להן אחלה של צמר. וגם, עוד מעט נקבל את אלו שמלטפים אותם לעומק. זה פאקינג הולך להיות ליד המאפ, יהיה לכם את המאפ, שזה בעצם פדופיל מורשה, אני לא יודע מה זה, מה זה? מה זה? לאדם יהיה לטפני כבשים מקצועיים. אני לא יודע כבר מה להגיד לכם, כאילו, באמת. איפה הגבול? איפה בעצם אנחנו שמים איזושהי גדר? תשמעו, תמיד מרגיש לי שיש גבול. Uh, בעיקר על חופש הביטוי, חלילה שאני אגיד משהו עליהם. אבל אין לי בעיה שהם יגידו משהו עליי, אז למה להם יש בעיה שאני אגיד עליהם? כאילו, יכול להיות שאני קצת יעלב ממה שיגידו, יכול להיות שזה לא יבוא לי הכי בטוב, אבל חופש הביטוי זה דבר מאוד חשוב. אז uh, אם אתה מלטף כבשים לעומק, או uh, אדם שנמשך לקטינים, ואתה רוצה חופש להביע את המשיכה שלך. רק מה אני אגיד לך? תצייר לך ציורים בינך לבין עצמך. בינך לבין עצמך, תנהל באיזה חדר. תצייר לך את הציורים שלך, עם צלילים אולי מאוד מוזרים שאתה אוהב לשמוע ברקע, ותתפרע. למה אתה רוצה להכניס אותנו? לסטיות שלך. אני מכניס אותך לזה שאני אוהב נשים? זה הסטייה שלי, ככה אני נולדתי. נולדתי, אוהב נשים, מה אני אעשה? הלוואי והייתי גיי. כל בוקר התפללתי שזה יקרה, ועד היום זה לא קרה. היה איזה גבר או שניים שישבו על חיקי, אבל לא בקטע מיני, זה היה בקטע... כאילו, אתה יודע, בן אדם נגיד עבר עליו יום קשה, חבר וזה. בוא רגע, אחי, שספר לסנטה, בוא. שב על חיקי, ספר לסנטה מה עבר עליך. יא יש שמועה שאנשים עדיין משתמשים בטלפון קווי. עכשיו, באיזה קטע? סתם שתדעו שהספונסר שלנו זה בזק. מי שרוצה, היום, יש לנו את זה רק לחודש הקרוב, זה רק לאוקטובר 23. מי שרוצה טלפון קווי בבזק, שימו את הקוד בן אמר לי ותקבלו הנחה של 5%. חברים, זה הספונסר שלי החדש. כן, נחזור לנושא. באיזה קטע אנשים עושים טלפון קווי? מה עובר עליכם? מה אתם מוזרים, תגידו לי? מה הקטע? יש היום פלאפון, הוא מסרטן, כבר לא כמו פעם, אומרים שקרינה לא מייננת, כן מייננת. לא יודע מה איתכם, אני כל יום, פעמיים, שלוש ביום, מיינן. מה הקרינה עושה? אני לא יודע, לא מבין בקרינות. מה אני נראה לכם, uh, טויזרס? מה הקשר? תשאלו את סבתא שלי, היא תדע להסביר לכם. סבתא שלי בעצם... אה, איזה בישולים טעימים היו לה. ועדיין יש לה עד היום, כן? מקווה מאוד שהם יימשכו. וואי, אני רואה שיש לי סימון כזה של סנאפ, אבל זה פחות רלוונטי. אז פעם אנשים היו מגיעים למאות שקלים... על חשבון טלפון. עכשיו, מאות שקלים של פעם, אנשים לא יודעים, זה, זה בערך שווה ערך. סתם דוגמה, מאות שקלים, 500 שח שלפני איזה עשר שנים, זה פחות או יותר איזה אלף שקל של היום. אנשים לא מודעים לרמת האינפלציה, כמה היא מטורפת במרוצת השנים. אה, כמובן שמטשטשים לנו אותה, אבל אינפלציה מטורפת לגמרי. תמיד האחוזים שאומרים הם גם לא כאלה נכונים, כי מעבר לאובדן הערך של הכסף, היוקר מחיה גם עולה, שזה לא בהכרח קשור, שגם זה וגם זה הולך, אז בתכלס היוקר, הערך של הכסף יורד הרבה יותר. אז זה היה קטע הסחי. בפשטות אני אסביר לכם, כל דבר שאתם יכולים לשים עליו את הכסף שלכם, שבאמת יכול להביא ערך עם הזמן, עם הזמן זה אני מדבר לתכנן לכיוון שנים ועשרות שנים, כגון מניות, אה, עסק עמיד ומצליח, נדל"ן, שימו שם, כסף אין לו ערך, הוא רק מאבד ממנו. אז אנשים היו מגיעים לאיזה 500 שקל לפעמים, חשבון טלפון, שזה היום... באזור ה-1,000 שקל לפחות, צערו לכם היום 1,000 שקל לשלום על טלפון. לפחות את זה הוזילו לנו. פחות או יותר הדבר היחיד שהוזילו. לא מזמן קניתי בלונים, בלונים של מבוגרים. בואנה, זה עלה לי ממש יקר. אני חושב בקרוב להביא תינוק, נראה לי יותר משתלם. בטוח לא, אבל גם אם משתמש באמת בבלונים, זה רק אנשים שלא אוהבים את החיים שלהם. זה כל כך לא נעים שוואלה, עדיף לא. זה מה שקרה באותו ערב. הייתי עם אה, אישה נחמדה, יפת מראה, אישה טובה סך הכל, אישה מבית טוב, אישה שאני והיא יודעים לאן זה הולך והכל בסדר. ואז היא אמרה לי, בן, בוא נקנה בלונים. אמרתי לה, בואי פשוט נוותר על הערב. הכל בסדר, לא צריך שום דבר בכוח. לא יודע איך היא ומה היא עשתה, אני באמת לא יודע להסביר. היא שכנעה אותי לקנות את הבלונים, וכן, ובאמת אה, ירד לי. כאילו, זה באמת לא קרה. אז, טוב, אני לא יודע אם אנשים באמת משתמשים בזה. אם אתם רוצים, אני אביא לכם את שלי. אין לי מה לעשות איתם, אני באמת לא יודע מה לעשות איתם. מה עושים עם זה? אני יודע לעשות מזה אה, נקניקייה לנפח, זה הכי קל. אפשר לעשות מזה כלב, זה אני פחות יודע לעשות, אבל זה כאילו נותנים קשירות כזה, וזה נהיה כלב. זה מה שאני יודע לעשות עם בלונים. מעבר לזה, אין להם שום שימוש. פעם היו משתמשים במאי... של uh, כבשים וכו', במקום הבלונים שמשתמשים בהם היום. תחשבו על זה, זה נשמע אולי מזעזע, אבל מה יותר מזעזע? פלסטיק שמפריד בין בני אדם או חתיכת אור שמפרידה בין בני אדם? חתיכת אור זה אולי מרגיש יותר טבעי, כי זה אור. כנראה חבר'ה שבדאנג'ן uh, מאוד אוהבים את זה. וואלה, יכול להיות. האמת, אני פעם הלכתי עם חבר לדאנג'ן, ואחרי איזה שעה, שעתיים רציתי ללכת, אבל לא יכולתי, נקשרתי למקום. בתכלס, זאת הייתה בדיחת קרש זולה. לעולם, מעולם לא הייתי שם. אני לא יודע. מה, אני באמת לא יודע מה יש לי לעשות שם. אולי זה אני, אדם עתיק, שלא רוצה לי, ללכת עם הקדמה, לא רוצה להגיע קדימה אל... לעבר העתיד, שם הלקאות, ומי עבד, ומי שפחה, וכל השיט הזה. זה דבר שביומיום. למה לא? אה, ככה לא? ככה לא. מה הבעיה בזה? נראה לי ככה לא, זה נראה לי סבבה לאללה. אז בעצם, חברים, אני בעצם, אתם יודעים מה? נעשה איתכם ככה איזה משהו לסיום. הידעתם שכסף מזומן, ובכללי כסף, ככה רוברט קיוסקי אומר, שזה... זה... זה כסף מזויף, זה לא אמיתי, אין לו באמת ערך. דברים שבאמת יש להם ערך של כסף זה לצורך הדוגמה נפט, לצורך הדוגמה זהב, זהב, החומר, כסף החומר, שהם בערך, בערך, בערך משמרים את הערך שלהם, וערך של כסף רק יורד. אז הכסף, כמו שאנחנו מכירים אותו, רוב בני האדם, זה דבר אה, שבעצם באיזושהי מניפולציה מאוד חכמה וגאונית, עובדים על האזרח הקטן, שהוא לא מבין איך כסף עובד בעצם, וגורמים לו להיות סוג של עבד, גם כאילו אם זה ברמה מאוד קטנה, גם אם אתה 80 אחוז אדם חופשי ו-20 אחוז עבד, בתודעה שלך, בהבנה שלך על כסף, בהתנהלות שלך, בגלל ההבנה שלך. אז זה כבר אדם, עוזר לאלו שהמציאו את הכסף המזויף הזה. אז באמת, חברים, עזבו אתכם, אני רציתי לעשות פרק, אדם, משתדל, כמה שניתן להחדיר קומדיה, אני אוהב להחדיר איפה שניתן. איפה שפתוח, אני רואה פה פתוח, אני מחדיר. במקרים של פה בדרך כלל זה יהיה אוכל. במקרה של uh, עיניים, אני לא יודע מה אני עושה עם עיניים. אבל באמת, אני מרגיש שיש בעיה מאוד קשה של אנשים שהם לא מבינים דבר מאוד בסיסי. אחת הסיבות שאני כבר הפסקתי לעבוד בשביל כסף. עבדתי מאוד קשה בשביל זה, והבנתי בשלב מסוים, שלא משנה כמה אני אמשיך ב, ב, במסלול הזה של הלעבוד קשה בשביל הבוס שלי, וכן, ויהיה לי משכורת טובה, ואני אקבל העלאה, וזה, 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 אני עבד. עבד של שטר. שטר דמיוני. אין לו לא שום ערך. אני עכשיו, אני עכשיו בטבע עם השטר הזה. מה הוא שווה? כלום. כלום ושום דבר. לעומת זאת, ויכול להיות שבמדינות מסוימות גם אין לו שום ערך. לעומת זאת, אם זהב, איפה שאני לא אלך, יש לו ערך. עם השנים, עוד 20 שנה, זהב, פחות או יותר, רוב הסיכויים ישמור על הערך שלו. בגלל זה אני פחות מאמין, אבל, בזהב וכאלה, עדיף מניות וכו', אבל, כערך שלהם עולה בדרך כלל. אבל זה תחום שלם שצריך ללמוד, ובאמת חשוב שתבינו שאני לא מייעץ פיננסי בשום צורה ושום דרך. זה סך הכל, באמת, אני באזור העשר שנים בערך משקיע, כמעט, ועשיתי הרבה טעויות בתחילת הדרך, ולמדתי מהן, ובאמת, הגעתי לסוג של חופש כלכלי. אני במצב כיום, שמהכנסה מאוד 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 נמוכה, אפילו בלי הכנסה, הייתי אומר, מבחינה ברמה של uh, לעבוד בשבילה, אני יודע לקיים את עצמי. את עצמי. זה לא הרבה, יש כאלה שרוצים לקיים את יהיה. יש להם אישה וילדים וזה, אז צריך לעבוד יותר קשה בשביל זה. אבל זה עניין של זמן, יש ריבית דה ריבית וכו' וכו'. אז חברים, מי שזה מעניין אותו, זה גם נושאים שאני יכול לפתוח עליהם. אבל אם כבר אנחנו מדברים על לפתוח עליהם, למה אנשים אוהבים לפתוח על אחרים? אתם מכירים את זה? אני שמתי לב פעם, שמעתי דבר שאמרו לי, ש... אסור לדבר על אנשים, יש את העניין של לשון הרע. לא לדבר על אנשים, גם דברים טובים. כי זה קורה לפעמים שאתה בא ומדבר עם מישהו, אתה אומר לו, וואנה, איך אני אוהב אותו, ההוא זה, ואז הוא עושה לך, לא, אני לא סובל אותו, הוא ככה והוא ככה והוא ככה. חברים, אני ממליץ לכם, דבר אחד לחיים. סביבה לא מעניינת. אל תתייחסו אליה, זה הכל שקר, זה הכל המטריקס. תנסו. לפחות. כמה דקות בודדות ביום להתנער מכל הרעש שמסביב, אתם עם עצמכם, בלי מוזיקה, בלי רעש, בלי כלום, ולחשוב עם עצמכם מה אתם רוצים לעשות. האם מה שאתם עושים ביום-יום, האם זה טוב לכם? האם טוב לכם עם עצמכם? האם אתם עושים טוב לאחרים, לעולם? ואם לא, תראו איך כן, תחשבו על זה עוד, תתעמקו. אל תפחדו, התשובות יהיו... זה, זה לא בהכרח גם יגיע ישר. זה יהיה שאלות וחקר וזה. ואני עברתי הרבה מסע בשביל להגיע למה שאני עושה היום. ולדעתי, אני באמת התחלתי משהו שאני לא יודע איך הוא יסתיים. זה, זה יהיה מסע מאוד מעניין, זה כאילו יגיע למקומות שאין לדעת. דרך אגב, סתם חשוב לי שתדעו, אני תמיד אגיד את זה מדי פעם. אם אי פעם שמעתם שהתאבדתי, אה, מי שלא רואה, אני עשיתי מירכאות, שתדעו שזה לא קרה. אני מעולם, אני לא... בתכלס, בחיים לא היה לי נטיות אובדניות וזה לא יקרה. סתם שתדעו. חשוב לי מאוד שתדעו את זה. כי אתם יודעים, יש כל מיני מקרים. שאומרים לך, הוא יתאבד, לא חשוב שמות, הוא עשה ככה, ושתדעו לכם שהרבה מהם לא יתאבדו. אני אמרתי משהו שאולי אה, יגרום לידיעה ביום מן הימים, שינסו להעליל עליי שזה מה שעשיתי, ואני מקווה אה, שהדבר הזה, אתם תבינו שזה לא הגיוני. מקווה שזה לא יקרה גם. כולנו מקווים. למה אנשים מתאבדים? איזה דבר מטורף זה. זה אשכרה, הרבה מהמקרים זה בדרך כלל גברים, קודם כל, רוב ההתאבדויות זה גברים, והרבה פעמים זה בגלל בעיות כספיות וגירושים, לפעמים זה אפילו שילוב, זה די הולך ביחד. אשכרה, בגלל שאתה לא יכול... לשלם כסף להתאבד? כי אני לא יודע, אני לא מבין את זה. אני באמת לא חלילה רוצה לשפוט, אבל איזה דבר מטורף זה. תבינו, בגלל הדבר המזויף הזה הכסף ללכת ולהתאבד. מעניין לעשות בדיחות על התאבדות. Mm. זה מעניין, אין לי בדיחת התאבדות. אולי אני אעשה כזאת בקרוב. הנה, למדנו פה משהו, חברים. נעשה בדיחה על התאבדות אה, ועל קונספירציות. אם במקרה מישהו שעכשיו צופה בי בבית אה, מאמין בתיאוריית העולם השטוח, אני אדם שלמד פיזיקה והרבה מדע וכל מה שמסביב, אה, בהיותי מהנדס. ואני לא רואה שום היגיון בדבר הזה, אז אני מאוד סקרן, במידה ויש בזה היגיון, אני מאוד אשמח להסבר מעמיק של למה העולם הוא שטוח. דרך אגב, דיברתי, נראה לי זה היה אתמול בערב עם חברים על זה, והם סיפרו לי סיפור אחד המצחיקים על בן אדם שבאמת האמין שהעולם שטוח, ואני מעריץ אותו, אני אסביר לכם. הוא אמר, כן, העולם שטוח, ואני אוכיח לכם, הוא עשה... שנתיים וחצי של תיעוד של ממש תיעד את, את הדרך שלו ומחקרים שהוא עשה וזה, אחרי שנתיים וחצי הוא אומר, טוב, חד משמעית העולם לא שטוח. זה מדהים. <laughs> בן אדם בא, אומר מההתחלה, תשמעו, עולם שטוח, בואו בוא, בוא נוכיח את זה. באמת מאמין בכל ליבו, ובסוף מבין שלא. זה מעניין. אתם מבינים? כאילו, איזה יופי. זה, זה יפה, זה לעבור מסע יפה. וחברים, כל אחד יש לו את המסע שלו. אולי אתם חושבים שאתם סטרייטים, אבל לא, אולי להפך. אולי בא לכם ללטף כבשים? וואי, בא לי איזה, כ... איזה כבש מחמד, אבל קטן כזה. שיהיה גור. לפני ששוחטים אותו. אני לא רוצה כבש לפני שחיטה. לא, לא נעים. פחות... הז'אנר שלי. ווואלה, חלום שלי באמת ככה לסגירה, נצחצח לאיזה גמלת השיניים, אולי, נעשה לו איזה חוט דנטלי, נסגור לו פינה. אה, חברים, בהחלט, אתם הקשבתם אה, ל-WTF פרק 5, אה, זרם תודעה, אני מזרין את התודעה. בתאריך ה-9 ביום חמישי אני עושה הופעה בהודנה, זה בר בתל אביב בפלורנטין. נכון לעכשיו, אם אתם מקשיבים ממש קצת לאחר שהפרק יצא, המחירים הם באמת ברצפה. קישור לכרטיסים ולפרטים של האירוע פה למטה, בתיאור של הסרטון. ואני מאוד מקווה שתבואו, חברים, אני חוגג שם שנה של הופעה, שנה שמבחינתי נולדתי מחדש. שנה שבה באמת נתתי את כל-כולי בסטנדאפ. הופעתי כמות מטורפת של פעמים. ים של זמן, ים של ניסיון צברתי מאז, באמת שנה מאוד דחוסה אה, וקדושה. ואני באמת הולך לתת לכם את כל-כולי במחיר מגוחך, באמת. חברים, לא מבקש מכם הרבה, זה בפלורנטין, זה פה קרוב. תבואו, תעשו טובה. תהיו אחים יקרים. מי שלא בא מלשין בן מלשין, שלא יבוא. שלא יבוא. בעתיד אני אהיה מצחיק יותר, וזה בסדר, רק שאני אעלה הרבה יותר. תו, תמכו בי בהתחלה, זה זול. אתם לא תרגישו את זה בכלל, באמת. חברים, תודה רבה שהקשבתם עד עכשיו. אם יש לכם שאלות, דברים שתרצו שאדבר עליהם בפרק הבא וכו'. אז uh, תרגישו חופשי בתגובות, לייק, like, סובסקרייב, פעמון עניינים. ניפגש בפרק הבא.